היי חברים. שלום חברים, בוקר טוב. ברוכים הבאים לעוד פרק של המטבח האנטי-סרטני. אני צביקה נטורופה, שף גיל הררי. היי מאוד. ועל המצלמה, רלי לוי. בוקר טוב. ובואו נדבר על Feel Well. אז גיל, ספר מה זה Feel Well. אוקיי, אז Feel Well זהו מיזם חברתי שקם לתת צורך לפוגשי סרטן, צורך תזונתי. אנחנו מכינים אוכל שמבוסס על מזון מן הצומח. מביאים לאנשים את האוכל פעמיים בשבוע, האוכל הוא מאוד מאוד מוקפד, ללא גלוטן, ללא סוכר, מקפידים מאוד מאוד על חומרי גלם, וגם טעים. חשוב, חשוב, חשוב. ומה אנחנו מכינים היום? היום אנחנו נכין מתכון שנקרא טופו עם ירקות ברוטב צ'ימיצ'ורי. אוקיי, מדברים היום על טופו. טופו, כן. פנטסטי, פנטסטי. אז אתה מתחיל ואני כן, קצת מדבר על טופו. כן, אנחנו נתחיל עם הטופו. זה הטופו ככה, נראה. אז מה זה בעצם טופו? אם צריך ללכת על ההגדרה הכי עדינה שלו, אז טופו למעשה תוצר עם עיבוד קל מאוד שמופק מפולי סויה. והאגדה מספרת שהטופו הראשון הוכן בסין בערך לפני 2000 שנה, כן? בחצרו של הקיסר. יחד עם זאת אומרים שכל הרבה אירועים חשובים או אירועים משמעותיים בהיסטוריה מקשרים אותם למשפחות מלוכה ואנשים חשובים, אז אנחנו לא באמת יודעים מי יצר את הטופו. אבל מה בטוח זה שאיפשהו בסין, בערך ב-126 לפני הספירה, מישהו הכין מרק והכניס לתוכו פולי סויה מבושלים עד למרקם של מחית. וכמו תמיד הכניסו גם את התבלינים. אבל הפעם היה משהו שונה. הפעם הכניסו לשם גם מלח ים שלא עבר עיבוד. מלח ים ממש ממש טבעי, עם תכולה מאוד גדולה של סידן ושל מגנזיום, וזה בעצם יצר איזשהו אפקט כימי שהביא לקרישה של אותם, של אותם פולי סויה תכונים. ואותה קרישה הפכה לגושים במרקם כמו של ג'לי כזה, שכשהטבח הוציא אותם מהמרק, הם נקרשו והפכו ללבנים ומבריקים, כמו הקוביית טופו הזו, וזה למעשה טופו. הוא נוצר, היום מכינים את זה מחלב סויה, אז זה נוצר מפולי סויה שמבשלים אותם, ואז טוחנים אותם, ומוסיפים להם מלח סידן או מלח מגנזיום, וזה למעשה יוצר את הגיבון או הגיבוש הזה מדויק שיוצר את הטופו. בואו נגיד גם מילה שהטופו למעשה בכלל יש לו טעם ניטרלי. אוקיי. וזה יתרון וחיסרון. החיסרון שהוא פשוט לא טעים ככה, והיתרון שהוא סופח כל טעם שאנחנו מוסיפים. ולכן הוא חומר גלם שמאוד נוח וכיף לעבוד איתו. ואיך שומרים אותו? איך אתה ממליץ לשמור אותו? כשהוא סגור במקרר, הוא בא באריזת וקום. אוקיי. אם אנחנו פותחים אותו, אז אפשר לשמור אותו בתוך מים. בתוך מים. בתוך מים במקרר. עם מים מעל הגובה שלו? מעל הגובה שלו, שלא יבש. מעולה. בעיקרון, ברגע שפותחים אותו, כדאי להשתמש בו. מעולה. אז אנחנו מכינים טופו, שזה הטופו, עם הרבה מאוד ירקות, יש לנו בו כרובית ופלפל אדום ומטאטה וזוקיני. ואת כל זה אנחנו עכשיו נכין רוטב, שנקרא רוטב צ'ימיצ'ורי. אוקיי, אז יש לנו פה פטרוזיליה, אנחנו הכל שמים פה במעבד מזון. אז הטופו עשיר בברזל, עשיר בוויטמינים בקבוצת B, הערך החלבוני שלו נחשב גבוה ברמה כמו של מזון מהחי. למעשה ב-1920 היה רופא שהגיע מהמערב לסין, הוא הראשון שהגדיר את הטופו בשר בלי עצמות. רגע, שהיום אנחנו יודעים שהוא הרבה יותר מזה. נפיל שניונת. אני רק פה אעשה שלב ראשון ואני מוסיף הכל, יש לנו פה... אגב, זה שדרוג מדהים מבחינת תכולת הוויטמין C שנמצאת בעלים הירוקים יחד עם הברזל שמגיע מהטופו, גם העלים מכילים ברזל, ויחד עם זאת הם מכילים גם ויטמין C, מה שמשפר את הספיגה של ברזל מהצומח. ככה שהצ'ימיצ'ורי כאן, מבחינתי הוא שדרוג מעולה בהיבט של ברזל. אוקיי, אז אני שם פטרוזיליה, נוסיף לה שתי שיני שום. אוקיי. אוקיי. לא צריך לקצור, לא צריך לחטוף, כי המעבד מזון עושה לנו את כל העבודה. אוקיי. אנחנו שמים מלח, מלח הימלאיה, זה מלח ורוד. מלח ורוד מלא, שמכיל משלב מאוזן של סידן, מגנזיום, אשלגן, נטרן כמובן.
כמון, קצת לטעם. ועכשיו השיטה היא כמו שמכינים רוטב פסטו. אנחנו מכינים את המעבד מזון ולאט לאט מזלקים שמן זית עד שהמרקע יצא. ספר אולי זה הקשר בין הטופו, סויה לסרטן. בטח. יש קשר בכלל? ואתה בינתיים... כן, אני בינתיים אשים את הירקות פה בתבניות. מדהים. אז בואו נדבר קצת על טופו וסרטן, תוך כדי שגיל עושה פה את העבודה הנפלאה. טופו מכיל חומרים שנקראים איזופלבונים. ואיזופלבונים אלו מולקולות שמאוד דומות במבנה שלהם לאסטרוגן האנושי. אבל יש אבל. והאבל הזה הוא המאוד חשוב, והוא זה שהופך אותם לחשובים במעלה במטבח האנטי-סרטני. האיזופלבונים שהם דומים לאסטרוגן יכולים להיקשר לקולטנים לאסטרוגן, אבל הפעילות שלהם תהיה חלשה עד פי 100. פי 100 יותר חלשים. 1 חלקי 100 מהפעילות של אסטרוגן אנושי. וזה אומר שהחומר שנמצא בטופו התחבר לקולטן, והוא הרבה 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 יותר חלש ביכולת שלו להפעיל אותו. ובכך בעצם זה תורם למניעה מאסטרוגן לעשות את העבודה הרעה שהוא יודע לעשות, את הפעילות הרעה שהוא יודע לעשות. איזה יופי. זה מאוד מוציא מריכוז. אני רק שם רגע כפפה, כי אנחנו הולכים להרבה פה את כל הסיפור הזה שיתפוס את כל הטעמים. מדהים, מדהים, מדהים. אגב, ההמלצות הן לא מדברות על כמויות. למשל, מנה אחת של טופו, אתה יודע מה ההגדרה של מנה? 80 גרם? 100 גרם. 100 גרם. 100 גרם זה שליש קוביה ממוצעת שנמכר. יש לנו 300 גרם בחבילה אחת של טופו מוצק. נכון, בקניות המזון טופו נמכר ב-300 גרם. ושליש מהקוביה הזאת, יש פה שליש? זה בערך שליש לדעתי, מה שיש למטה. זה. כן, זה שליש, שזאת מנה שמספיקה ליום, ויכולה להפחית עד 30% את הסיכום להתפתחות של תהליך סרטני. ובנשים אחרי גיל המעבר עד 60% הפחתת סיכון. זה ענק, רק מההרגל הקטן הזה. בלי להוסיף עוד הרבה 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 דברים שיכולים להגן עליה. עכשיו, אתה יכול אולי להרחיב גם איזה טופו כדאי באמת לקנות, כי יש כל מיני סוגים. כן, כן. אז יש לנו טופו רך, ויש לנו טופו קשה, ויש לנו טופו משי, שזה פשוט צורות תחנה שונות מבחינת כמות הסידן ששמים שם, שיוצר בעצם מרקם שונה. אולי אתה תוכל קצת יותר להגיד על ההבדל בין, אתה מכיר את המשי? כן, כן, בטח. אוקיי, אחלה. אני רק... אתה יותר כיף לעבוד עם המשי, אתה יותר כיף לעבוד עם הקשה. כן, אני תכף אדבר על זה קצת. והוא די שכיח, ימים יפים היום, זאת אומרת, יש לנו אותו בכל הסופרים, קל מאוד להשיג אותו. אני חייב להראות את הספר הזה לצופים. זה ספר שממנו למדתי על טופו, כתבה אותו דיאטנית קלינית בשם זהורית שייכי. הוא נכתב ב-1996. אז זהורית, אם את רואה אותנו, תודה, תודה, תודה על הידע שנתת לנו. היא ממש כתבה כאן שכשהיא כתבה את הספר הזה, לא היה שום מידע בעברית על טופו, והרגישה שליחות מאוד גדולה להביא את המידע. וואו, 96. 96, לגמרי. אז זהורית, תודה, תודה, תודה של אימא. אני רק נשים את זה רגע בתנור. אחלה, ואחרי זה גם מילה על טופו רך. כן, כן, כן. אז הבטטה והקרובית מעורבים פה, אני בכוונה מערבב אותם ביחד, כי הם ירקות יותר קשים, אז הזמן הפייה שלהם הוא קצת יותר ארוך. אוקיי. וכאן יש לנו את הפלפל והזוקיני, שהזמן הפייה שלהם יותר קצר, ואחר כך אנחנו נעשה את הטופו. הטופו אתה לא מוסיף אותו באפייה? הטופו אני עושה הכל בנפרד, כי כל אחד יש לו זמן קצת שונה, אבל בסוף אנחנו מערבבים את כולם ביחד. מדהים. אוקיי, אז אני עכשיו מכניס את זה לתנור. עוד מעט זה השלב הזה בתוכניות הבישול שאומרים לאנשים שאם הריח היה יכול לעבור במצלמה, נכון? כן. כן, זה השלב הזה. אנחנו שמים את זה למשהו כמו 20 דקות, שלב ראשון, ואז מודקים. אוקיי. בסדר, אז זה בתנור. עכשיו מילה באמת על הבדלים בין טופו. אז יש לנו את הטופו, זה קורא לו הטופו המוצק, כן. אוקיי. זה טופו שבדרך כלל אני עובד איתו על כל מיני תבשילים, דברים קצת יותר מוצקים, שצריך לחתוך אותם. אוקיי. תודה, אני ממליץ למטופלים גם לעשות פרוסות מזה בקריש. כן, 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 לגמרי. אפשר לעשות פרוסות, אפשר לטבל אותו עם כל מיני דברים, לאפות, לא לאפות, הוא תופס, כפי שאמרנו בהתחלה, הוא תופס מאוד טוב טעמים. מה שחשוב בטופו הזה, זה להקפיד שהוא אורגני. כן. ושהוא לא מהונדס גנטי, זה כתוב מאחורה על
אריזה, non-GMO באנגלית. לא מהונדס גנטית. לא מהונדס גנטית, זה מאוד מאוד חשוב. ויש לנו עוד טופו שנקרא טופו משי, שזה טופו שמגיע באריזה קצת שונה, הוא מאוד מאוד רך, ואיתו אנחנו משתמשים לתחינה, למשל... ממרחים לדוגמה. ממרחים, אני משתמש בו לעוגת גבינה טבעונית. אוקיי, נגיע גם לזה. מדהים, אנחנו אולי נעשה את זה באחד הפרקים. גם טופו שמאוד מאוד כיף לעבוד איתו, אבל הוא מאוד רך. הוא גם שומר על היתרונות הבריאותיים שלו, כלומר אין שום הבדל בין אם זה טופו רך או טופו משי או טופו קשה מבחינת היכולת האנטיסרטנית. אז הנה הירקות שלנו והטופו יצאו מהתנור עם הרוטב, הכל מוכן. אנחנו נותנים לזה ערבוב עכשיו, להכל. תשמע, זה נראה נפלא. תראו איזה צבעים יש פה. ירוק, מחיה, מנקה. מדהים, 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 מדהים. יש לנו כאן ויטמינים, יש לנו כאן מינרלים, יש לנו כאן נוגדי חמצון, חומרים אנטי סרטניים. חלבון. חלבון איכותי ומלא, שומן בריא, מנה פנטסטית. עכשיו, אני שם את זה כאן בצלחת, ושמרנו גם קצת רוטב בצד, שמי שרוצה להוסיף לו עוד רוטב, מוסיף. כן. וואו. הנה זאת המנה וזה הרוטב. אז מה היה לנו? וסיימנו את המתכון. מה היה לנו? אז מה היה לנו כאן טופו? כן. עם ירקות, בצצה, פלפל, קרובית וזוקיני. הכל מעורבב ברוטב צ'ימיצ'ורי שעשינו. תנור. ומערבבים את הכל ביחד ויש לנו מנה אנטי סרטנית, רפמה צבעונית נפלאה. תודה. תודה רבה. ותודה לאופק חדש שאירחו אותנו כאן במטבח שלהם. כן, ותראו לנו גם מהציוד המדהים שלהם. נפלא. נתראה בפרק הבא. תודה רבה, להתראות.